שם החייל שלא נמצא פה כרגע. אנחנו רוצים לאחל דודי בל שלנו המון המון מזל טוב עד 120, שתמשיכי להיות אישה מיוחדת כמו שאת, אוהבת, עוזרת, דואגת לכולם, שתמשיכי לפרוח, להתקרב לדת, לעזור לכולם. אנחנו מאוד אוהבים אותך ומאחים. אנחנו מאוד אוהבים אותך ומעריכים את כל מה שאת עושה עבורנו ועבור כל המשפחה. מאחלים לך באמת את כל הטוב שבעולם, שתהני מהחיים. תודה רבה. שיהיה לך נחת ואהבה. תודה רבה, אוריאל. אוריאל מפנק אותי בשנייה כל הזמן. שתהיה לתבוך וליהנות, לטייל, ללכת לראות. אנחנו אוהבים את כל הדברים שאת מצלמת ומראה לנו. אני למדתי ממך המון. וזהו, אנחנו מאוד אוהבים אותך. Woo!